מדינת ישראל ומדינת המתנחלים. אז למה חייבים לפנות את המאחז הבלתי חוקי במגרון? קודם כל, כי בג"ץ החליט. צריכים עוד סיבות. מגרון הוא מאחז בלתי חוקי שהוקם בניגוד לחוק על אדמה פלסטינית פרטית. מגרון הוא דוגמה להרחבת ההתנחלויות ללא אישור במטרה לקבוע עובדות בשטח שימנעו את פתרון שתי המדינות ויהפכו את ישראל למדינה דו-לאומית. אם מגרון לא תפונה, נקבל את מגרון 2, מגרון 3, מגרון 4, מגרון 5, מגרון 6, מגרון 7. המאחז הבלתי חוקי הוקם עמוק בשטחים באזור שלא יישאר בשליטה ישראלית באף הסכם שלום. אז איך כל זה התחיל? בשנת 2001 הקימו המתנחלים במגרון אנטנה סלולרית. מיד לאחר מכן הובאו כמה קרוונים והוקמו מבני קבע, כאשר הכל קורה על אדמה פלסטינית פרטית. כך הפכה אנטנה סלולרית למאחז בלתי חוקי. בשום שלב לא קיבל המאחז תוקף חוקי. מדינת ישראל התעוררה והוציאה צווי הריסה לכל המבנים במאחז. חוק זה חוק, כן? לא ממש. בספטמבר 2006 הגישה תנועת שלום עכשיו עתירה לבגץ בדרישה לפנות את המאחז במגרון אשר הוקם בניגוד לחוק. תגובת הממשלה לא איחרה להגיע. המאחז הוקם על קרקע פלסטינית פרטית ולא הייתה סמכות להורות על הקמתו. התוצאה, מדינת ישראל מבקשת זמן כדי להכין תוכנית פינוי למאחז הבלתי חוקי במגרון. הפתרון, שכונה חדשה לתושבי מגרון בהתנחלות אדם, או במילים אחרות, בית במתנה עלינו, רק תתפנו. התוצאה, מועצת יש"ע מסכימה, המתנחלים במגרון מסרבים. ממשלת ישראל מבקשת ארכה מבית המשפט, המתנחלים ממשיכים לבנות ומסרבים לפשרה. באוגוסט 2011 מורה בגץ על פינוי מגרון עד לתאריך 31 במרץ 2012. מהמקרים הקשים והחריגים בכל הנוגע להקמת מאחז בלתי חוקי. בשורה התחתונה, המתנחלים אינם מתפנים מרצון. המתנחלים משתמשים בהסתה, איומים ושקרים, ועושים שימוש ציני בילדיהם ככלי במאבק. המתנחלים שולחים מסר חד וברור, הופכים את מה שלא חוקי לחוקי. המתנחלים הקיצוניים מנצחים את הרוב השפוי במדינת ישראל. אסור לתת למדינת המתנחלים להשתלט על מדינת ישראל. חייבים לפנות את מגרון לפי החלטת בגץ. לפרטים נוספים ייכנסו לעמוד הפייסבוק של שלום עכשיו.